לפני הרבה שנים, בתוך יער אבות חיו יצורים כחולים קטנטנים. ואם תהיו טובים, אולי תצליחו לראות את הדרדסים. איזה פתיח זה הזמן לדו-קרב. אנחנו הקרמבויז, קרמבויז, בואו תתעמו מהקרמבויז, קרמבויז, נכון זה לא חרוז. איזה פתיח זה שחושב צמד אחים מאיה ומיגל Here I come. דני שובבני, דני שובבני. פתיח זה אם אתה רוצה לברוח, תצלח תקום, תשאיר תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא עוד לבד. כל אחד פה איזה פתיח זה שאף אחד לא מבין אמא, אבא ויקי משקים אותו תמיד זה קסם, כל הקסם של הורים ושתי ביות זה קסם של הורים כן, בטח! פתיח זה יום אחד דרקון ארוך זנב, ארוך זנב? קוסם! או איש מערות קדמון שובר, מרטין מורני, לרגע לא משעמם. מרטין מורני, זה בטח לא יקרה לכם. זה תמיד קורה רק לי. איזה פתיח זה צריכים
זזים אני חולם לי חלומות רזים מובילים אותי בארגזים מובילים אותי בארגזים עכשיו אני מבין איך הולכים הפרפזים מובילים אותי בארגזים מובילים אותי בארגזים איזה פתיח זה ידידים והרבה חברים בעמק קסום ומוזר הם גרים נפליג אל העמק המלא שמחה כולנו יחד כולנו יחד They don't understand what am I? אין לי מושג איזה פתיח זה איזה פתיח זה אין לי מושג תגלי לי כבר כי אין לי מושג כיף איתך.